אני הלכתי על כיוון של סבתא ונכדים בזמני כשאני הייתי ילדה. אז ילדים, נכדים היו יוצאים עם סבא וסבתא ומדברים והבינו אחד את השני. פשטות מאוד, מילה זה מילה, בעיקר דיברו ביידיש אצלנו, אבל גם עברית, ולא היה בעיה למה אתה מתכוון. עכשיו יש לי פה כתבה, מצאתי, היום בימינו שיחה בין סבא וסבתא, סבתא ונכדים. זה לא אני כתבתי, זה אני מצאתי. הנכד בא ואומר, היי סבא. הסבא אומר שלום. הנכד אומר, כיף? הסבא, מה? הנכד, מה שלומך? תודה, ואתה? אחלה. מה? הנכד, סבבה. שאלתי, מה שלומך? עניתי מצוין. לא הבנתי מה עם הלימודים? הנכד, 10. זה הציון הכי טוב שאפשר לקבל. נכד, זה לא הציון, זה הלימודים 10. הסבא, מתי אתה גומר? לא אמרתי גומר סבא, אתה מתכוון לסיים. סבא, מה, העברית שלי לא בסדר? הנכד, גומר זה משהו אחר, כאילו. סבא, לא ידעתי. הנכד, אני מסיים בעוד חודשיים. הסבא, ואז תתחיל לעבוד? הנכד, לא, אין עבודה במקצוע. הסבא, אז מה תעשה? הנכד, סטלבט. הסבא, מה? הנכד, אתבטל. הסבא, ממה תחיה? אללה כרים. מה זה, התאסלמת? לא, זה הביטוי. מה עם החברה שלך? פצצה. איזה פצצה? שוב היה פיגוע. לא, הביטוי כאילו כזה. היא יפהפייה. מתי תתחתנו? מה בוער? מי מת? מה? מישהו? אצלנו במשפחה? הנכד, לא, זה הביטוי. הסבא, איך הדירה שאתה גר בה? חבל על הזמן. אתה גר פה רק יומיים, כבר חבל לך על הזמן? לא, זה הביטוי. ההורים שלה עוזרים קצת? נאדה, מניאקים. לא הבנתי, הם עבריינים. לא, זה הביטוי, לא עוזרים למרות שהם כבדים. הסבא, שמנים? לא, מלאים בכסף. טוב, יפה שבאת היום. אין לימודים? הברסתי. מה, אתה עובד בשרברבות? לא. זאת אומרת כן. זה מה שיצא לי מכל הלימודים שלך, אינסטלטור. סבא, הנכד סתם, עבדתי עליך. הסבא, עליי? בשבילי צריך לעבוד באינסטלציה? הנכד, לא, זה הביטוי. זה לא עובד בכלל. עוד מעט תתחיל לחתום אבטלה. הסבא, מה? שינית את שם המשפחה שלך? הנכד, לא, אלך ללשכת עבודה, נקבל כמה ג'ובות. הסבא, ג'ולות? בגילך משחקים בג'ולות? הנכד, לא סבא, לא ג'ולות, ג'ובות, כסף. הסבא, בלי לעבוד? הנכד, בטח, בשביל מה לעבוד? הסבא, בזמני היו עובדים בלי עבודה, לא קיבלנו כסף. הנכד, מה יצא לך מזה? אכלת אותה. הסבא, את מי אכלת? הנכד, אני מתכוון שבסוף לא נשאר לך כלום מהעבודה. הסבא, תמיד היה אוכל בבית, תשאל את אבא שלך. הנכד, היום נהיה אצלו, הזמין אותנו על האש. הסבא, איזה אש? מי נשרף? הנכד, לא, הוא עושה בשר על האש. הסבא, טוב, תמסור לו דרישת שלום, להתראות שוב בקרוב. הנכד, אוקיי סבא, יאללה ביי. יאללה ביי. כל הכבוד, כל הכבוד.